שיעור טוב לזהבי, אף אחד לא שומר עליו, קניקובסקי שם את זה לטורג'מן, ויותר מהר. שעברה עם 15 שערים בליגה הלאומית, מתערב. תראה כמה מהר הכדור קורח. קניקובסקי שיטה המשחק הזה נהדר, מפסי. מה עושה רוחנה, מוסר את זה, ועכשיו זהבי ינסה לסיים את הבצורת, מחמיץ, וטורג'מן הביא ממשיכה לעשות את זה. הנה זה ממשיך עכשיו, קניקובסקי שוב מוצא את רוי רביבו. קניקובסקי עם הקרן מסכות מכבי תל אביב. פרץ נוגע אחלקי. הנה זה מיד הפועל תל אביב עושה אותו. הנה זהבי, והנה הבצורת. קניקובסקי ממשיך. מבט ראשון זה נראה כמו תפיסה,